זמן לחשוב, הפודקאסט של גופמן קריאייטיב, על השראה ומציאות. אז שלום לכולם, אנחנו פרק חדש של זמן לחשוב. אני רבית גופמן, מגופמן סמארט מרקטינג. והיום יש לי הכבוד לארח את שרית מרדכי, מנהלת מחלקת ריטל בזוקו אנרג'י, ואת טליה עמר, סמנכ"ל חטיבת מחצבות ומנהלת בתי מלאכה ב-IT. שלום. שלום. אהלן. היום יש לנו פרק מרתק, אנחנו מונה מקליטים קרוב ליום האישה, וזו הייתה לנו סיבה מספיק טובה כדי להיפגש, אבל אנחנו לא נדבר רק על נשיות ועל העצמה, והרבה דברים מעניינים כחלק מהיותנו נשים מנהלות, אנחנו גם נדבר בכלל על עולמות של תעשייה ואנרגיה, ועל קבוצת זוקו ו-IT שנציג ממש בעוד כמה דקות. אז יש לנו פרק סופר מעניין, ולדעתי הדרך הכי טובה היא שתציגו את עצמכם, ומשם נתחיל. אז שרית, תתחילי את. אז אני שרית, בת 45, נשואה מזה 18 שנה, אימא ל3 ילדים. בזוקו, בקבוצה זה השנה העשירית. התחלתי בקורס מהנדסי מחירות, מאז הייתי במספר תפקידים, 5 שנים האחרונות אני בתחום האנרגיה, חטיבת האנרגיה, שתפקיד שלי זה בעצם מנהלת מחלקת מחירות, אחראית על כל נושא מחירות הגנרטורים. את אומרת את זה בקצרה, אבל את אחראית על מחירה של גנרטורים ומערכות אנרגיה מטורפות. יש פה עשייה שלמה שעוד מעט אנחנו נצלול לתוכה. לחלוטין. אז שווה לחכות. טליה, היא אמרה 45, אז אני חייבת לחשוף, 52. אני 11 שנים בזוקו, אני בעצם מובילה היום את סגמנט המחצבות. אני מוכרת את כל הציוד ההנדסי הכבד, מגדלים מסוימים ללקוחות, ואני מנהלת את בתי המלאכה, כל מה שקשור לשיפוצי מכלולים, מנועים, גירים וכל השאר. מחלקה שלי מונה בערך 30 אנשים, מהנדסים, טכנאים, צוות הכי טוב שיש, וזאת אני, בקצרה, ממש בקצרה. אז אני אתחיל באיזשהו גילוי נאות, אנחנו בגופמנס מלווים את קבוצת זוקו ו-IT כבר מספר שנים כמשרד הפרסום, והיה ברור לי שגם אם לא היינו מתכנסים סביב יום האישה, פרק על העשייה שלכם הייתי מתעקשת שיהיה, כי יש פה משהו שהוא באמת לא רגיל. ככל שאני נחשפת עם השנים לקבוצה, אני מבינה שיש פה עשייה שהיא קודם כל עשייה שתורמת לנו למדינת ישראל, ועוד מעט נדבר עליה, אפרופו 7 באוקטובר ודברים שאנחנו עברנו ועוברים, אבל יש פה גם קבוצה עם DNA מאוד ייחודי, אז לטובת מי שלא מכיר ומאזין או צופה בנו, טליה, ספרי לנו קצת על קבוצת זוקו ו-IT. אז במשפט אחד שממצא, אבל אם אנחנו נפרוק אותו, אז הוא עולמות שלמים, עולמות תוכן שלמים. זוקו היא חברה ישראלית, שזה הדבר אולי הכי מרגש מהכל, היא מספקת פתרונות בתחומי התשתית, אנרגיה, תחבורה ותעשייה. אנחנו יבואנים של מותגים בינלאומיים, רוב האנשים יכירו את רוב המותגים שאנחנו בעצם משווקים, שהמוביל ביניהם, חלק מהקבוצה היא IT, שבעצם אנחנו דילרים של קטרפילר בישראל. מה שרובנו אולי רואים כציוד צמא כבד, הצהובים שנמצאים נכון. בדרכים, שופלים ובאגרים ומחפרים. וגנרטורים. כן, גנרטורים, ראינו ב7 באוקטובר, כן, שזה באמת, ברגע האמת אתם הייתם שם. נכון. אבל הקבוצה באמת קבוצה שלמה שמכילה הרבה מאוד פתרונות ותחומים וסגמנטים. ובאמת נראה איך אתן כנשים מובילות את המהלכים האלה. אז אני רוצה רגע להתחיל דווקא אמרנו יום האישה, אז בואו נדבר רגע על בכלל נשים בתחום של תעשייה, את מדברת פה על מחצבות, גנרטורים ומערכות אנרגיה, זה תחום שהוא מאופיין מאוד כגברי, אי אפשר להתעלם מזה. ואתן עושות פה איזשהו משהו אחר. טליה, ספרי קצת מהצד שלך, אם אני רק גם הולכת כמה שנים אחורה, היו איזשהם חסמים, בכל זאת הגעת לתפקיד מאוד בכיר בכזו קבוצה. נכון, אבל אני חושבת שזה היו בעיקר אתגרים. אני חושבת שלמי שהיה יותר לקבל את זה, היה קשה לקבל את זה בהתחלה, זה דווקא לשוק הלקוחות. משהו משתנה בחדר כשנכנסת אישה, בדינמיקה. הלקוחות אני אזכר, הם ברובם לקוחות גברים. לקוחות מחצבות, עולם גברי לחלוטין, אני יכולה להגיד לך שמ-90% מהזמן שלי, או 99, אני לבד, אני אישה לבד בחדר. שמה קסדה ונכנסת לאתר. עושה את כל מה שצריך כמו כולם, כן, רק עם ציפורניים ארוכות, זה כל ההבדל. ואני חושבת שההתחלה הייתה מאוד מאתגרת, כי להם היה מאוד קשה לקבל את זה, אפילו עשו לי הנחות שלא היו נדרשות, אבל אני מאמינה גדולה שבסוף ההצלחה היא החלטה שלך,
וכשהיכולות באות לידי ביטוי, אז כל המגדרים, הכל משתנה, ונשארים אנחנו, הלקוח ואני, עם הנהלה מאוד מאוד חזקה, בתהליך מאוד ארוך, עשינו את הדרך, לאט לאט הלקוחות הבינו שבסוף מה שחשוב. אני בדיוק באה לשאול, כי אמרת שהחסם היה דווקא מצד הלקוחות, אני אומרת, איך בסוף מתגברים על החסם? זאת אומרת, איפה מבחינתך הייתה הנקודה שאמרת, אוקיי, קיבלו את האמון שלי, הבינו שאני לא פחות ממנהלים אחרים שהם היו רגילים לפגוש בעבר. איפה הנקודה שבה דברים השתנו? התמדה. את פשוט ממשיכה להגיע. את ממשיכה להגיע ולעשות הכי טוב שאת יכולה, ולהאמין במה שאת עושה, ובסוף זה כל מה שנשאר. ועם זה את הולכת עד הסוף, והיום זה כבר בכלל לא שאלה. שרית. אני מאוד מתחברת למה שטליה, על מה שטליה בעצם תיארה כאן. אני יכולה לומר שפחות חסמים, יותר סיטואציות ואתגרים, ובהחלט עניין של התמדה. אני זוכרת את 5 שנים הראשונות בחברה, זה באמת היה מפגישה לפגישה, ובאמת בפעם הראשונה שאתה נכנס לחדר, ולרוב כמו שאמרת זה אישה אחת מול לא מעט גברים, היו רמות גבה כאלה ואחרות, אבל שתיקה רועמת? כן, יש, אבל אפילו חיוך כזה. אבל אין ספק שאתה מתמיד, והלקוח בסוף מצד שני רואה רגע שאתה איתו, ושבאמת אתה יודע ומבין מה הצורך שלו, ונמצא איתו ונותן לו את הפתרון, אז הוא שם. אז העניין של אישה או לא זה נעלם לחלוטין. אתן מרגישות שאתן צריכות להתאמץ יותר? זאת אומרת בלשכנע או לעשות משהו שלצורך העניין אם היה עומד מישהו אחר ולא אתן? היום לא. היום לא. לא. זה מעניין. אבל זו דרך. אבל אין קיצורי דרך, את צריכה לעבור את השלבים, אוקיי, להפך, את הופכת יותר טובה כשאת הופכת את השלבים, את הגרסה יותר טובה של עצמך, אבל היום כבר לא. אני אזכר גם שבראש הקבוצה עומדת ויקי שבו, נכון. שזה לכשלעצמו, נכון. גאווה גדולה, מובילה קבוצה, עלתה כתבה גם לא מזמן שסיפרה על העשייה שלה בעולמות האלה, ואם אני מאזכרת ככה באמת את ויקי, אז הקבוצה נתקלה בלא מעט אתגרים סביב 7 באוקטובר, ואני מניחה אתה יודע, אני אתן לכם לספר על זה. שרית, ספרי רגע על... אז בעצם כמו כולנו, זה היה מ-0 ל-100. החברה שלנו, לדעתי 2 אחרי המקרה כבר פתחה מה שנקרא מחסנים, וכולנו היינו ערוכים. אצלנו, אם נדבר על זוקו אנרג'י, על החטיבה שלנו, אז באמת מחלקת הזכרות שלנו שהפכה לעבוד 24/7, והשירות שלנו שנתן שירות מקצה לקצה תחת כל האיומים שהיו מסביב, נושא של טכנאים שלנו שאפילו חוצו גבולות, נותנים שירות בכל מקום שנדרש, וגם מעבר לגבול וגם במקומות הכי מסוכנים ומצפון לדרום. לצד שיש הרבה מגויסים, גם גברים וגם נשים. לחלוטין, תכף נדבר גם על זה. מצאנו את עצמנו כבר בימים הראשונים של המלחמה, לאור אין ספור פניות, גם בסקטור הביטחוני וגם בפרטי, לדרישה לגנרטורים. אני אזכיר את תרחיש העלתה, היום זה נראה לנו אולי קצת רחוק, אבל זה תרחיש שהוא קיים, וארגונים מבינים שהם צריכים להיות ערוכים לרגע האמת, מחברות הייטק הכי גדולות שהצטיידו, דרך בתי חולים ודרך אנשים אפילו במגזרים יותר פרטיים, זה עדיין איום שנמצא, אבל אין ספק שהייתה פאניקה מטורפת, ועם היכולות שלנו, חלק מדילר, חלק ממערך מאוד מאוד גדול, הצלחנו להביא גנרטורים לארץ תוך חודש ימים, הצלחנו להטיס גנרטורים למערכות של תעשייה ביטחונית שהיו חייבים את הציוד מעכשיו לעכשיו. זה באמת היה טירוף. נתנו פתרון והיינו נמצאים בכל מקום שהיה צריך. זאת אומרת, הלקוחות ידעו שאנחנו שם עבורם איפה שצריך ומתי שצריך. עכשיו אני רגע לוקחת צעד אחד אחורה וחוזרת לתפקיד ניהולי שמובילה אישה. ברגעים של משבר כזה גדול ובאתגרים כל כך גדולים, הרגשת שיש לך איזשהו ערך מוסף מעצם זה שאת אישה מנהלת, בסוף הראש שלנו עובדת אחרת, אין מה לעשות, אנחנו מולטיטאסקינג. יש משהו שעובדת אחרת, יש משהו שהוא קצת לדעתי אפילו גם יותר רגיש. ראית שם איזשהו חיבור ראיתי מהמקום שלי, אני לא חושבת שמול הלקוחות היה איזשהו הבדל, אבל אני, מתוך המקום שלי, מתוך האינטליגנציה הרגשית, מתוך זה שיש לי יכולת באמת לגשת לכל אדם ואדם, אם זה סמנכ"ל, מהנדס, טכנאי,
מוצאת רגע את המקום, את הנקודה הרכה שאפשר רגע, שמדברת עליו ואפשר מה שנקרא לגשת לבן אדם, אז זה בא ממני, הרצון רגע לבוא ולהיות לצידם ולא לעזוב ולא משנה באיזה שעה ולא משנה באיזה יום. נתקלנו בלא מעט סיטואציות שלקוחות היו צריכים אותנו גם סופי שבוע וערב שישי, ותמיד תמיד אנחנו נמצאים שם עבורם 24/7, וזה טוב, זה להיות פרטנר. זה להיות מה שנקרא סיירת מטכ"ל, באמת טירוף. טליה, איפה זה פגש אתכם? בתחום המחצבות, סליחה. בתחום התשתית, כן. מחצבות זה כמובן חלק מהתשתית. אני יכולה להגיד שהחיבור של זוקו כקבוצה עם הצבא בכלל הוא ארוך, אוקיי? כן. הוא עתיק, ואנחנו חברה מאוד ערכית. ואני חושבת שאני הרגשתי, זאת אומרת, 7 לאוקטובר תפס את כולנו עם פיג'מות, אבל הלכנו שעתיים אחרי, כבר היינו בטלפונים, בערב כבר פתחנו חמ"ל, ויום אחרי זה התחלנו. ואני חושבת שזה הכוח שלנו, כארגון גמיש, זאת אומרת אנחנו עם כל העוצמה והחוזק, זה ארגון של מאות עובדים, של הרבה מאוד חברות, זו קבוצה מאוד גדולה, אבל ידענו להיות מאוד פרגמטיים, ויום אחרי זה קמנו למציאות אחרת. זאת אומרת לקחנו לעצמנו עוד תפקידים, שינינו רגע את ההתנהלות שלנו, את המדיניות, את ההחלטות, וכבר יום אחרי זה היינו ערוכים לצאת לדרך. אחת השאלות שהכנתי ככה לפני ההקלטה, זה דווקא לדבר על ה-DNA של הקבוצה. למעשה קצת ענית על זה עכשיו. אני יכולה לומר כמי שמלווה ורואה דברים מהצד, יש לכם DNA מאוד ייחודי. נכון. מאוד שונה בנוף. נכון. יש משהו שעובד קצת אחרת, נכון. לוקח זמן להבין אותו ולהכיר אותו, אבל ספרי לנו טליה על ה... מדויק, איך שתיארת את זה דרך אגב. כן. כן. אני חושבת שזה קודם כל ההון האנושי שלנו, אבל אני חושבת שזה הנהגה והנהלה חזקה שמובילה אותנו במקום ערכי. ובסוף כשזה מגיע, אתה חייב להתיישר עד למטה. ואני חושבת, זה לא משהו שהבנתי כשהגעתי לזוקו, אבל אני חושבת שמשהו בך, בדבר הזה נדבק בך, ואז אתה הופך להיות מנהל כזה, ואתה מעביר את זה לעובדים שלך, זאת אומרת, יש משהו מאוד נכון וערכי ויסודי, והחיבור לארץ ולאהבה שלה, ובגלל זה אני מרגישה שאנחנו באמת שותפים, גם של הצבא עכשיו, גם של הלקוחות שלנו, גם של העובדים שלנו, גם בינינו. יש משהו מאוד חזק בדבר הזה, אנחנו קבוצה, אנחנו כוח, אנחנו מסה מאוד גדולה. אני חייבת לומר שאני רואה קשר ישיר בין ה-DNA שלכם לבין זה שבסופו של דבר בעמדות מפתח, בחברה שהיא מתעסקת בתעשייה, צמא, הרבה תחומים, תשתיות, הזכרנו קודם כשהצגת את הקבוצה, יש בתפקידי מפתח, נשים, זה חלק מהחיבור הזה בעיניי. ויש עוד, אנחנו יושבות פה 2, אבל יש עוד, מעבר למנכ"לית, יש עוד נשים חזקות שמובילות בחברה, שיושבות בהנהלה, שמקבלות החלטות שמשפיעות, זאת אומרת, אנחנו משפיעות, אנחנו צומחות ביחד, אנחנו לוקחות הארגון קדימה, אנחנו חלק מהארגון הזה. אני חייבת לומר סליחה. כן, כן. אני חייבת לומר שבארגון, אני זוכרת את זה מ-day one, לא היה עניין של אישה או גבר, זאת אומרת, אם אתה טוב, שמיים עם הגבול, אתה יכול לעשות הכל. זה אצלך, מה שנקרא אצלך בידיים. אם אתה תהיה טוב, יש תמיד לאן להתקדם, ויש תמיד מה לעשות, ואתה יכול, אני יכולה להעיד עליי ולומר, ברגע שהגעתי לתפקיד ניהולי, כל מה שרציתי לעשות, כל מה שראיתי, כל חזון, כל חלום, נתנו לי מה שנקרא צ'ק פתוח, הוא הוציא על זה. וזה חלק מהחברה. אין ספק שזה חלק מה-DNA של החברה. תהיה טוב, השמיים עם הגבול. אני יכולה לספר לכם שבשולחן הזה, לא מזמן יצא לי להקליט מספר פרקים, שמדברים על נושא של שילוב נשים בתפקידים בכירים בכל מיני חברות ותחומים שונים. ויצא לי לשמוע על חברות שממש שמות את זה כיעד. זאת אומרת, יעד מספרי שצריכות לאייש כך וכך נשים, תפקידים וזה, בתחומים שונים. ואני חושבת שבמקרה שלכם, זה לא יעד שהוא הוכתב, זה חלק מהתרבות הארגונית. נכון. אני חושבת שאתה נמדד לפי היכולות שלך, אני אגיד לך בכנות, אני גם לא מבינה את העניין הזה של יעד. ובעיניי זה השינוי. זה השינוי, אתה מגיע בזכות. בזכות מי שאתה, אתה אחראי לעצמך, אחריות אישית היא משהו מאוד חשוב אצלנו בחברה כמנהלים וכבני אדם, וכשיש את זה, אין דבר שאתה לא יכול לעשות, כמו ששרית אמרה, וזה היה המוטו שלנו הרבה שנים, גם השמיים הם לא הגבול, וזה לא סיסמאות, אנחנו יושבות פה. אז כן. הזכרת עכשיו אחריות אישית, וזה מוביל אותי לעוד נושא שהייתי רוצה שניגע בו, וזה בכלל תחום השירות בקבוצה. כן. ואני חושבת שזה מתקשר גם לתפיסה של הקבוצה, אבל גם באופן כללי למתן פתרונות בתחום שהוא מאוד מורכב. בסוף לתת שירות בעולמות שאתם חיים אותן,
זה לא דבר מובן מאליו. ספרי לי רגע, שרית, מה זה אומר לתת שירות בעולמות שלך? לתת שירות זה קודם כל להיות לצד הלקוח לאורך כל הדרך. אני חייבת לשתף ולומר, קוראים לנו לא מעט מקרים, אני מתחילה מהסוף, שלקוח לאו דווקא קונה ציוד שלנו, ודווקא בתקופת המלחמה, שהיה עד מטורף לנושא של הגנרטורים, ואפילו פרסומות בטלוויזיה, אנשים שלא ידעו מה זה גנרטור, פתאום יוצרים קשר ורצו לרכוש גנרטורים הביתה. מה שאני רוצה לומר שכתוצאה מכך קמו כל כך הרבה מתחרים וכל כך הרבה מנועים שהביאו ארצה בעולם של הגנרטורים, ומצאנו את עצמנו לא פעם נותנים פתרונות לאו דווקא לגנרטורים שלנו. מה שחשוב זה באמת... זה סוג של שליחות ברגע של מלחמה ומשבר. אתם כחברה מחליטים שאתם לא... זאת זוקו. אתם לא מקבילים, ואתם מי שצריך עזרה יקבל אותה. מי שצריך אותנו, אנחנו שם בשבילו, לא משנה מתי. כשאני אומרת מי שצריך, אני מדברת על בתי חולים וחברות גדולות. לגמרי. מתעשיות ביטחוניות. כל סגמנט שתגיעי בו, בתי חולים, לתעשייה, איפה שצריך אנחנו נמצאים. קרה לנו מקרה דווקא עם אחת התעשיות הביטחוניות היותר גדולה במשק, שבמכרז מסוים דווקא הפסדנו והם לקחו ממתחרים. ערב שבת בשיא המלחמה, הייתה לו תקלה באחת המערכות, והוא יצר קשר, וכמובן לא ענו לו, עם אותה חברה שהוא רכש ממנה את הגנרטורים, ואיכשהו הגיע אלינו. אמר, חבר'ה, אתם חייבים לעזור לי, אני עם תקלה, ערב שישי, זו מערכת ביטחונית, חייב פתרון. לא עברו 20 דקות, פתחו את המחסנים שלנו בזוקו בצפון, סיפקו לו מה שצריך לספק לו, הוא היה בהלם, הוא פשוט היה בהלם, ומאז, באמת, הוא פשוט איתנו. שאלתי קודם את טליה, מה הנקודה שבה היא הרוויחה את האמון של הלקוחות שלה. ואני חושבת שכל מה שקרה בתקופה האחרונה, אם אנחנו מדברים בעולמות של שירות ואחריות ויצירת אמון, ובאמת שותפות אמיתית, נכון. אני חושבת שבסוף, בעיניי זו המשמעות של שירות. אתה ברגע האמת שם, ואתה מרוויח את האמון של הלקוח איתך, אני בטוחה שזה לקוחות שהם שירו איתכם גם בתחומים אחרים. איך את רואה את זה, טליה, את העולמות של שירות בתחום שאת עוסקת בו? אני חושבת שבסוף, דרך אגב, בעולם שלי, בתשתית במחצבות, עשינו מהפכה לפני 11 שנים, עם כניסתי, ושוב, כמובן בהובלה של ההנהלה שלנו, אבל אני חושבת ששירות סולל את הדרך לעסקה הבאה, השירות הוא המיין, זה העניין, אנחנו מתרכזים בו, חוויית לקוח, אנחנו מביאים חדשנות, אנחנו מביאים טכנולוגיה. אין קיצורי דרך. אין קיצורי דרך. אין, תקשיבי, כל פעם שקיצרתי, חזרתי אחורה. פתרונות, אנחנו שם, כשטוב ללקוחות, כשרע ללקוחות, במשברים שלהם, אנחנו יודעים לתת פתרונות פיננסיים, אנחנו יודעים לחבק אותם, אנחנו יודעים להוביל אותם, אנחנו יודעים לחדש להם, אנחנו מלווים את הצי שלהם, אנחנו בעצם לוחצים להם את היד עד הסוף, וזה בעיניי... שותפות לדרך, בדיוק, שותפות עסקית, אנחנו שותפים. אנחנו רואים בו כלקוח, אנחנו רואים בו כשותף, שותף להצלחה שלנו, שותף לדרך. הלקוחות זה לא לקוחות שמי שנכנס לקבוצה הוא נשאר שנים. את יודעת, אתמול היינו בסיור באחד מבתי החולים, על מערכות גנרטורים שלנו, של קאט, שנרכשו בשנות ה-80. רק עכשיו, גם, לא כי הם לא תקינים. טוב, קאט חוגגת עכשיו 100 שנה. 100 שנה. אנחנו חוגגים עכשיו 100 שנה בדיוק. עוד קצת ממש, כן. חוגגת 100 שנה. זה הגיוני, את אומרת... כן, אני גם חושבת שגוף כזה שחי 100 שנה, ופזור בכל העולם, אני חושבת שזה כבר מעיד עליו, ואני חושבת שבסוף קאטרפילר מעבר לציוד הנדסי, הכי טוב שיש, ואני לא משוחדת, הוא גם טכנולוגיות ופילוסופיה, אני חושבת שזה בכלל משהו שבכלל מאפיין את קבוצת זוקו. כן. אני מאוד מרגישה את זה, כמו שאמרתי, גילוי נאות, אנחנו מלווים את הקבוצה, ואני רואה את זה בכלל גם בעולמות של שיווק וחוויית לקוח, אבל גם בהרבה דברים אחרים שאתם עושים, וכל המקום הזה של לחדש מערכות ולהביא פתרונות. אז אם אני מסתכלת רגע קדימה, מה שנקרא במילים גבוהות, מבט לעתיד. פנינו לאן? אז פניכם לאן? איך את רואה את זה, טליה? IT וזוקו ביחד ימשיכו לקחת את השוק קדימה, ללוות הלקוחות, לחדש, להנגיש להם פתרונות. אני חושבת שגם הלקוחות, אתה קונה ציוד, לא משנה אם זה גנרטורים או ציוד הנדסי כבד או מדחסים או עוד מיליון דברים שיש לנו, בסוף אתה רוצה אני רגע עוצרת אותך, אמרת מיליון דברים, זה ממשאבות ומנועים לתעשייה, ומתקלים, וציוד הנדסי כבד, ושמנים, ומעמיסים גבוהים, וציוד לוגיסטי. ומלגזות, וגנרטורים. אני מזכירת ככה את הדברים וזה עוד עולם, אני אומרת, זה עולם שצריך באמת
להיכנס לתוך האולם מדהים. אני חושבת שמה שמלווה, או עולה מעל הכל ביחד, זה באמת זה. אחד, להסתכל קדימה ביחד עם הלקוח, אנחנו מחדשים לו, אנחנו כל הזמן גורמים להם להיות יותר טובים, לנהל יותר נכון את הצי שלהם, את הכלים שלהם, את הגנרטורים שלהם, אנחנו הופכים להיות יותר טובים כדי לשרת אותם. כל הזמן. אנחנו לא עוצרים. אנחנו מחדשים ללקוח. נכון. זה התפקיד שלנו. לא מובן מאליו. נכון. אני מניחה שגם עולמות של בינה מלאכותית ו-AI גם מן הסתם ייכנסו לתמונה, ובכלל השמיים עם הגבול שזה נוגע לטכנולוגיה. נכון, חד משמעית. ודאטה ופתרונות ירוקים, ויש עוד כל כך הרבה דברים. ומערכות חדשות שנכנסות, הרבה מאוד דברים. החברה משקיעה הרבה מאוד בשביל זה, כן. ואני אומרת, ובנקודה הזו, ואנחנו קצת, מה שנקרא רגע גם לפני סיום. אחרי ששמענו על עשייה באמת מטורפת, ולקחנו את המלחמה כבאמת, כאיזושהי דוגמה למה שנקרא לרגע האמת. כן. אני חוזרת לתחילת הפרק שלנו, בין מנהלות, נשים, בעלות משפחה. איך עושים את זה? איך מאזנים בין החיים לקריירה, לזוגיות? הנה אמת, יש כל כך הרבה גזרות שאנחנו מתפעלות במקביל, ובסוף גם להיות מנהלת בחירה בארגון שהוא באמת עם עשייה מורכבת. שרית, איך עושים את זה? אימא לשלושה. אימא לשלושה. אני לא חושבת שיש איזושהי נוסחה מדויקת. זה עניין של איזון ושיתוף פעולה. קבלת החלטה שזה מה שחשוב לי, קריירה חשובה לי, לא פחות מהאימהות. לצד בעל שהוא גם קרייריסט, אבל זה שיתוף פעולה מלא של שנינו, אחד עוזר לשני, וזה מביא את עצמו. כשאני בעבודה, אני בעבודה 100%, וכשאני עם הילדים, אני עם הילדים שלי, ורגע, דקה אחרי שהם הולכים לישון, אז אני חוזרת למה שצריך, אם זה במיילים, אם זה בשיחות טלפון, חשוב לי לתת מענה, שהלקוח לרגע לא ירגיש שאני חסרה לו, או שלא עניתי, או אני, או חלק מהצוות. זה שילוב של באמת של שני הדברים. זאת אומרת, אני לא מוותרת לא על הבית ולא על העבודה. אני חושבת שזה גם דוגמה טובה, אגב, לילדים. רואים אמא לגמרי. היא קרייריסטית, והיא בעבודה, וזה חשוב לה. אני כבר רואה מה שנקרא את הניצוצות אצל הבחורה שלי, שלא מזמן התחילה לעבוד, ואני רואה את הנכונות ואת המסירות שלה, וזה חשוב. אני מאוד גאה בזה. זהו בגדול. טליה. אני חושבת שבסוף זאת החלטה שלך קודם כל עם עצמך, לרצות לחיות חיים משמעותיים. העבודה שלי מגדירה אותי, זוקו זה הבית השני שלי, אני רוב השעות כאן, הילדים שלי כבר גדולים היום, אבל הם גדלו בצל של זה, זאת אומרת, אני ישבתי איתם באיזה גיל ואמרתי להם, תקשיבו, שתי אפשרויות עומדות לפנינו בצומת דרכים, אחד, זאת ושתיים זאת. והם הסכימו איתי, שאני עפה קדימה, והחלטתי לעשות את זה, אני רוצה לדעת שעשיתי משהו חשוב, ואני קמה כל יום, ויודעת שאני עושה משהו חשוב שאני אוהבת, וכיף, כיף להצליח, כיף להיות אישה בעולם הזה, כיף לדעת שילדים שלך גאים בך, הם לא יודעים להסביר מה אני עושה אף פעם, כי אימא, במחצבות, בכלים, מצובי, אבל כיף, זו החלטה חשובה. אני אגיד לטובת מי שמאזין ולא רואה את הפרק, שהעיניים שלך בורקות, גם שלך שרית, אני במקרה מדברת כרגע, כי טליה יושבת אדם שלי צהוב, אוקיי? אבל העיניים בורקות, אני מבינה שהעשייה משמעותית, אני אספר קצת מהנקודת מבט שלי, אני בגישה הממקבלת, אני עושה דברים במקביל, אני מאוד מאמינה במקום של מצד אחד 100% פה ו100% שם, ולהתנתק, אבל אני לא מצליחה לעשות את זה, אני עובדת בצורה קצת אחרת, ואני מניחה שאין אמת אחת, כל אחת עושה את מה שנכון לה, אבל אני יודעת שאני, תוך כדי נסיעה, אני יכולה מצד אחד לדבר עם המשרד, לעצור בזמן, להזמין את התור לרופא, לשבת עם הילד למבחן, ובזמן שאני מחכה לו, שהוא מסיים את החוג, אני גם עושה מיילים. זו הגישה שלי, יש כאלה שיגידו, טירוף, שזה לא הדבר הנכון. אבל אי אפשר בלי הטירוף הזה. אני לא יודעת אם אפשר בלי הטירוף הזה. אני לא יכולה בלי הטירוף הזה. אני חושבת שכל אחד בוחר לעצמה, מה הדבר הנכון לה. את יכולה גם לשבת בתאילנד ולסגור עסקה משם. לחלוטין. מהחוף לקוסמוי למשל. גם זה קרה לנו. עכשיו זה קרה לי לפני שבועיים. אז זה קרה באנגליה. הייתי על הטירוף, פשוט טירוף. הייתי איזשהו מתקן עם הילדה, ואני עונה ככה למיילים עסקה של גנרטור ענק. לא מוותרת. ואני חייבת לומר שניסיתי את השיטה הראשונה. זאת אומרת, היה לי גם את הפרק שאמרתי, עכשיו אני 100% ילדים, ואחר כך אני אהיה 100% עבודה, ממש חילקתי לי שעות, לא עבד לי, לא היה לי רגוע מבפנים, אבל זאת אני. נכון. אז כל אחד מוצאת בעצם את הגישה שלך, ומה שהכי חשוב זה שבאמת יש לכם יש מאחוריכם קבוצה. מטורפת. ומנכ"לית מדהימה. נכון. ואני חושבת שבאמת בנקודה המעצימה הזו, אני אומר לכם תודה. אז אני אחזור ואומר תודה לך, שרית מרדכי,
מנהלת מחלקת הריטל של זוקו אנרג'י. ולך טליה עמר. תודה. סמנכ"ל חטיבת מחצבות ומנהלת בתי מלאכה IT. תודה רבה על ההזדמנות. תודה לכן על השיחה המדהימה, וכמובן שמי שירצה גם לשמוע ולראות יותר ולקרוא על הקבוצה, אז אני מניחה שאוכל לגגל ובקלות לראות עולם שלם. חשוב לי במשפט סיכום לבוא ולומר, לא הגענו לאן שהגענו ביום אחד. זה תהליך של שנים. אני חייבת לציין כשבתחילת הדרך, כשאני הייתי בקורס טליה, העבירה לנו שיעור. נכון. והייתה לך פה שרשרת שהיה כתוב על לוחמת. נכון. ואני שאלתי אותה, אחר כך הייתי חייבת לשאול אותה, והייתי בישנים כזו. ואמרתי לה, טליה, למה יש לך שרשרת? אמרה לי סיפור, אני אספר לך בהזדמנות. היא לא סיפרה לי באותו רגע. אני אספר לך. אחר כך סיפרתי לך, נכון. אחרי כמה חודשים, וזה מדהים. בעיניי הייתה באמת דמות מודל לחיקוי. לא הגענו לאן שהגענו, כמו שאמרתי, בכזו קלות. אתה מחטט רגליים, אתה עובד קשה מאוד. מה שחשוב זה לא לפחד מכישלון. נכון. על כל 10 עסקאות שאנחנו לא מצליחים, יגיעו 2 שכן, וזה צד אחד. צד שני, לא להתלהב מדי מההצלחה. נסגרות עסקאות גדולות, ככל שיהיו. דקה אחר כך לגשת העסקה הבאה. ולרגע לא לנוח על זרי הדפנה. את רואה, את סתם מנהלת מובילה. זה באמת גישה שהיא לא מובנת מאליה. אז אני אומר לכם שוב תודה, טליה ושרית, תודה רבה. תודה שהשתרחתם בפורום. תודה.